הלו? סוכנים, אני מתקשר לדווח לכם שפעם נוספת טכנוטומי הצליח לברוח מאיתנו. אבל איך זה יכול להיות? כן, אנחנו שמנו אזיקים על הלוזר הזה רק אתמול. אין לי שמץ של מושג, אבל אני אפגוש אתכם במתקן הכלייה מיד. הנה הלכה לי ארוחת הצהריים. אוקיי, המתח הורג אותי, מה כבר מצאת? עד עכשיו? ממש כלום. סרקתי את כל התא ולא הצלחתי לגלות אפילו רמז אחד. נהדר, עכשיו אנחנו בחיים לא נמצא את טכנוטומי. אני לא גאון במדע כמו מרק או משהו כזה, אבל זה לא מצלמה או משהו כזה? מגניב, אני כבר מת לתלוש אותה מהקיר ולראות מה מצולם בה. אני בטוח שלא תצליח, אבל פעילות כזאת ממש לא הכרחית, טוני. יש לי אפליקציה באייפון שמשתלטת על מצלמות האבטחה ומראה לי את כל התמונות. טוב, לפחות חלק ממערכת האבטחה החדשה שווה משהו. ואם מדברים על צירוף מקרים, לטכנוטומי יש רובוט בדיוק כמו הרובוט של מרק. אוף, מזל שהוא לא לומד איתנו בבית ספר, אחרת היית מפסיד בגדול ביריד המדע. חבר'ה, זה לא רק נראה כמו הרובוט שלי, נדמה לי שזה ממש הרובוט שלי. אבל זה ממש לא הגיוני. למה שהפרויקט שלך יעזור לפושע הזה לברוח ממתקן הכלייה? מפני שיצרתי אותו בעזרת שבב שלקחתי מהמשרד של ג'רי. אתה עשית מה?